שבת בראשית, מלא מלא מטעמים יש בפרשה. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. האם סיפור הבריאה בא לתאר לנו את הבריאה הגשמית? התשובה היא שהזוהר הקדוש אומר שבכלל מדובר על בריאה רוחנית, לא מדובר על בריאה גשמית. ומדובר על כך שישנה איזושהי התגלות, כמו שאומר כבר במאמר השושנה, אומר שמה שנברא זה סוד זין ימי בראשית, הוא סוד בית הפרצופים, זירנפין ונוקבה דאצילות, שיש בהם זין ספירות, ובהמשך במאמר מי ברא אלה, הוא בכלל אומר שעתיק ברא את ריחנפין וברו את זון דאצילות, ויש מאמר אחרי שאומר שנולדו עולמות ביאה, שזה נקרא הבריאה. אז למה אנשים חושבים שמדובר על גשמיות? מכיוון שאנשים חושבים כל דבר בצורה גשמית. אז מעכשיו אנחנו יודעים, בריאה זה מה שנברא, זה הרצון הרוחני. והוא התחיל באינסוף. זאת הבריאה. כל מה שמספרים סיפורים זה רק איזושהי השלכות, איזושהי השתקפות דרך המראה של סיפור הבריאה.